ברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת לדבר על הקשר בין חרדות לבין דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. יש אנשים שחווים תחושה של ניתוק מוחלט ולא חווים חרדות ולא נראה להם שזה מגיע מחרדות, אז אני הולכת לדבר על זה. ויש אנשים שחווים ניתוק ויחד עם זה חווים חרדות. אז מה הקשר בין חרדה לדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה? האם יש הבדל אם אני חווה את החרדות או לא חווה את החרדות? נדבר על הכל בסרטון הבא. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. יש אנשים שחווים דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. מי שלא יודע מה זה, יש לי סרטון בנושא, תיכנסו, תראו. ורק מי שחווה את זה מבין. מי שלא חווה את זה, זה לא קשור אליו. אבל יש אנשים שחווים דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, ויש כאלה שחווים עם זה יחד חרדות, ויש כאלה שלא חווים עם זה יחד חרדות. אז האם יש הבדל? האם יש הבדל במה אני חווה, או בסיבה של זה, או במה קורה לי? יש קצת הבדל, ואני כבר אסביר. דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה מגיע מעומס של חרדות. אני כל הזמן מתעקשת ואומרת את זה, אנשים לא תמיד מסכימים, כי הם לא חווים את החרדה כמו שהיא. הם חווים אותה דרך ניתוק. בגלל זה הם לא חושבים שזה חרדה. כי כשהם קוראים את התסמינים של חרדות, הם אומרים, אבל אין לי את זה, וכשהם קוראים את דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, אז הם אומרים, יש לי את זה. זה בעצם על איזושהי סקאלה. כולנו חווים חרדות באיזושהי צורה, ויש אנשים שחווים את זה ממש בקושי מרגישים את זה. ויש אנשים שחווים את זה בקיצון, שזה כבר בתחושה של הניתוק, שמרגישים מנותקים מעצמם, או מנותקים מהמציאות, מהסביבה. האם יש הבדל במה זה אומר לגבי המצב, אם אני חווה עם זה התקפי חרדה או לא? אז ההבדל היחידי הוא שזה אומר שעוצמת הניתוק לא חזקה. זאת אומרת, היא יותר חלשה. מי שחווה גם חרדות תוך כדי, זה אומר שעוצמת הניתוק לא ממש חזקה. זאת אומרת, היא חזקה כמובן, אבל היא חלשה יותר ממי שלא חווה חרדות בכלל. מי שלא חווה חרדות בכלל, זה אומר שעוצמת הניתוק מאוד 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 חזקה, כך שהוא מנותק מהכל, הוא לא מרגיש שום רגש, ככה שהוא גם לא מרגיש את הרגש של החרדה. יכול להיות שהוא ירגיש הרבה עצבות ובכי, אבל לא יהיו חרדות. יש אנשים שנוטלים כדורים, ואז הם לא מרגישים חרדה, אבל הם מרגישים רק ניתוק וניתוק סטטי. אז יש כדורים שחלק מתופעות הלוואי שלהם, זה דיסוציאציה או דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, וזה גם כתוב בתוך העלון. ויכול להיות שהכדורים בכלל הם הדבר העיקרי שגורם לזה, שבעצם הכדורים מנתקים כל רגש כדי שהבן אדם לא יחווה את החרדות. אז הוא שמח שהוא לא חווה את החרדות, אבל הוא עצוב שהוא חווה תחושה של ניתוק. אז הדרך לצאת מזה תהיה לעבור דרך חרדות. עכשיו אני מסבירה לכל האנשים שאני מלווה, וגם אמרתי את זה בסרטונים קודמים ובלייבים שעשיתי, כדי לצאת מהניתוק חייב להתמודד עם החרדה. אי אפשר להגיד, אני לא רוצה להרגיש את הניתוק, אבל אני לא מוכן להרגיש את החרדה. זה אחד מהשלבים. כשיוצאים מהניתוק, לא מחכה רגש עצום של שמחה וססון. זה לא זה. כשיוצאים מהניתוק, אז מתמודדים עם החרדות. החרדות הם אלה שגרמו לזה. אז מתמודדים עם החרדות, כי בעצם אנחנו מורידים את עוצמת הניתוק, ואז יהיו התקפי חרדה ויהיו חרדות. וכמובן, שבטיפול טוב ונכון, בעצם בתהליך טוב ונכון, מתמודדים גם עם החרדות. זאת אומרת, כשמגיעים לחרדות, מגיעים גם עם כלים להתמודדות, שיודעים מה עושים, איך אני מתאמת איתם, כי החרדות הם אלה שגרמו לזה, וזה שלא ידעתם איך להתאמת ולהתמודד עם החרדות שלכם, זה מה שהוביל אתכם למצב הזה. ולכן, כדי שתוכלו לצאת מהמצב הזה, ושהוא לא יחזור שוב, חשוב לדעת איך מתמודדים עם חרדות, איך מתמודדים עם מחשבות שליליות, איך מתמודדים עם הרגעים שמגיעה מחשבה מאוד קשה למוח שלי ומפחידה אותי ומלחיצה אותי, ואז זה הופך להיות איזשהו לופ שמתגלגל ואני נכנסת לתוך תהום של מחשבות שליליות. כשאנשים שואלים אותי אם לא חוויתי תחושה של ניתוק מאז, ואם אני לא חווה את זה מאז, אז לא, אני לא חווה את זה. בגלל שכשאני מרגישה חרדה, שמגיעה תחושה של חרדה, שאגב מגיעה, חרדה זה דבר מאוד טבעי וזה יגיע במצבים שזה צריך להגיע, כשיש איזשהו לחץ מאוד גדול. דבר מאוד חשוב שאנחנו עומדים לפניו, איזשהו רגע מאוד גדול של שינוי, של לצאת מאזור הנוחות, ויכול להיות שאנחנו
המוח יאותת לנו שזה יכול להיות מסוכן, ואז אנחנו נרגיש תחושה של חרדה, אז אני יודעת איך להתמודד איתה, איך להשתלט עליה, איך לענות לה, איך להגיב, איך לקחת שליטה על החרדה, ולא שהיא תיקח שליטה, ואז תוביל אותי למצב של ניתוק. זאת אומרת, אם החרדה תתעצם ותתגבר, היא תגיע לתחושה של ניתוק. ואני לא רוצה את התחושה הזו של הניתוק, אני גם לא רוצה שהחרדה תתעצם. אז כשמגיעה החרדה, אני קודם כל מקבלת אותה. אם אני מפחדת ממנה, אז היא תתעצם. אז אני קודם כל מקבלת אותה, אני מקשיבה לה, אני מנסה להבין למה היא מגיעה, מאיפה היא מגיעה, מה היא רוצה, מה מפחיד, מה מלחיץ. ואז אני עונה לעצמי על הפחדים והלחצים האלה ואני פותרת אותם, זאת אומרת אני מרגיעה את עצמי. ועם התרגול ועם הזמן הבנתי גם איך להיות החברה הכי טובה של עצמי שאני עונה לעצמי. כי הייתי לפני זה עונה לעצמי בלחץ ופחד ורק לא והיסטריה וכאלה, היסטריה כמובן פנימית, לא חיצונית. וזה מה שהגדיל עוד יותר את ההתקפי חרדה, וזה גם מה שהוביל בכלל לתחושה של הניתוק. אז אם יש לכם דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה עם התקפי חרדה, או אם יש לכם דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה בלי התקפי חרדה, זה עדיין מגיע מאותו מצב, זה עדיין מגיע מחרדות. אם אתם לא מרגישים את החרדות, זה לא אומר שהם לא שם, זה אומר שפשוט הניתוק הרבה יותר חזק מהחרדה, כך שהוא עוצר את החרדה ואתם לא מרגישים אותה. אבל הסיבה שהניתוק עדיין נמצא שם ולא נעלם ולא יורד ולא מפסיק, אלא זה בגלל שהחרדה כל כך עוצמתית, כל כך חזקה שהניתוק חייב להישאר שם ולהגן עליכם. כנראה שאתם מאוד מאוד מפחדים מחרדות, ובגלל זה הניתוק פה עוזר לכם ומגן עליכם, והוא כנראה יישאר לתקופה ארוכה עד שתפסיקו לפחד מהחרדות. ואז העוצמה לאט לאט תרד, ואז יבואו התקפי חרדה, תתמודדו איתם, ותצאו חזרה לחיים שלכם ותחזרו להרגיש. אבל כל עוד יש פחד מהחרדות ויש הימנעות מדברים, והימנעות מרגשות מסוימים, אז הניתוק כנראה יש שם, ולכן מומלץ מאוד ללכת לטיפול. כדאי ללכת לטיפול כדי באמת לפתור את זה, לטפל בזה, להבין שהחרדות הן לא מפחדות, שיש מה לעשות, שאם מגיעה חרדה, אז לא צריך לפחד ממנה, שיש לי כלים איך להתמודד איתה. אנחנו בדרך כלל מפחדים מדברים שאנחנו לא יודעים איך להתמודד איתם, אנחנו לא יודעים מה לעשות אם הם יתקפו אותנו. אז בעצם לקבל את הכלים האלה כדי לדעת שאני חזק מול החרדה, יש לי מה לעשות ואני לא חסר אונים. ולהרגיש חוסר אונים זה הדבר הכי קשה, שזה מה שבדרך כלל מוביל לחרדות, וזה מה שמוביל גם לתחושה של הניתוק. לתכנים נוספים בנושא חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, יחצו הירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ, ואם אהבתם את הסרטון והוא עזר לכם, יחצו לייק כדי שיוכל לעזור גם לאנשים אחרים, ומוזמנים להשאיר תגובה, ונראה אתכם בסרטון הבא. ביי!